ואנחנו בפרק 2 החלטנו לעשות תסקיטים. תסקיטים? תסקיטים. תסקיטים. כן, טוב. ג'דידת וחתרעת. התסקיט שלנו על המרחב הכפרי ופריבילגיית הקרקעות. איתי נמצא דוד בן שבת, האיש שבעצם הוא מקור הידע, חוקר מרחב כפרי, ניהל קיבוץ בנגב, מייסד מכון מחקר ים המלח. והיום אנחנו בעצם עוברים לדבר על ה-Mystery Magical Tour, שאנחנו בעיקר מדברים על המיסטוריות שבעניין הזה ברשותך, ואני רוצה לשאול אותך בעצם את השאלה הראשונה, שהיא הרבה אנשים לא יודעים אותה, וזו שאלה סופר חשובה. איך המדינה מעבירה נפחים עצומים של קרקעות למרחב הכפרי, שמהווים כ-5% מאזרחי המדינה, בלי שום מכרז, וחשוב מזה, בלי שום בדיקות רוחביות על הציבור כולו, שמושפע במישרין ובעקיפין מהעניין הזה? כן, אז זו השאלה הגדולה. השאלה הזו מורכבת, ואנחנו מנסים לפרק אותה בכל הפרקים האלה של השיח, אבל נתחיל מגדול. המדינה, כל מדינה שואפת תמיד לעצמאות אוטרקית, להיות עצמאית ביכולת לכלכל את התושבים שלה. אנשים צריכים לאכול, וחקלאות זה דבר מאוד בסיסי. והשאיפה הזו להיות בעצמאות, עצמאות מזון שמיוצר בקרקע של כולנו, היא שאיפה לגיטימית וברוכה, ומכוח העניין הזה המדינה מראשיתה הקצתה נפחים עצומים של קרקע למה שנקרא לחקלאים. זאת אומרת, שנבין את הפרופורציות, מה זה נפחים עצומים? המדינה כולה זה 22 מיליון דונם. בערך חצי מזה לא ראוי לאכלוס, עוד 2.5 מיליון זה המגזר העירוני, כל היתר זה 9 ומשהו מיליון דונם מיועדים לחקלאות. אז אני אגיד, גם חקלאות צורכת הרבה קרקע. חקלאות מטבעה צורכת הרבה קרקע, וגם צורכת הרבה מים, וצורכת הרבה כוח אדם, רק שנהיה שבשנים האחרונות, יותר נכון ב-30 שנה האחרונות, פחות מחצי מהקרקע החקלאית בכלל מעובדת. ואנחנו התחלנו לדבר בפרק הראשון על נושא המשבצת, זאת אומרת, זה לא הלך בהלימה, בקורלציה, עם העיבוד של הקרקע. משבצות חקלאיות ניתנו לקיבוצים, מושבים, כפרים שיתופיים וכן הלאה, לפי ראש, לא לפי צורך של המדינה. זאת אומרת, התערבבו פה העניינים של צורכי המדינה עם הרצון שהחקלאים גם יהיו, יתפרנסו. שזה לגיטימי וזה לגיטימי, אבל קודם כל המדינה. אנחנו צריכים לזכור, מדובר ב-5.6% בלבד מכל אוכלוסיית המדינה. זאת אומרת, אינטרס המדינה אמור להיות זה שמוליך את העניין של הקצאת הקרקע, וזה לא ככה קרה, ואנחנו עכשיו נתקדם ונראה איך זה קורה. אז עכשיו, אני מבין ואני גם חושב, אני מסכים איתך, חקלאות חשוב, צריך להקצות קרקעות, וזה חלק מתפיסת קרקע, וזה חלק מתפיסה כללית של המדינה, אבל אנחנו בעצם בוא נדבר על הקרקעות. איך המדינה מחלקת את הבעלות על הקרקעות היום? אפשר אחד אחורה רונן, אנחנו רואים את העיקרון המוליך, העיקרון המקראי שהארץ לא תימחר לצמיתות. מה זה הארץ? זה העיקרון שהנחת מינהל מקרקעי ישראל שנים, זה העיקרון המוביל. מה זה לא להימחר לצמיתות? בעלות קשיחה בקרקע, זה משאב מתקלה, זה משחק סכום אפס, יהיה לזה, לא יהיה לזה. זאת אומרת רגע, אני צריך לחדד, כי אנשים אולי לא הבינו מה זה לא נמכרת לצמיתות. אתה אומר בעצם שבמדינת ישראל רוב הקרקע היא לא של האדם שיושב עליה. רובה ככולה היא לא בטאבו, רובה ככולה היא של מנהל רשות מקרקעי ישראל בהסכמי חכירה. הסכמי חכירה קצרים, מתחדשים, ארוכים. נושא המשבצת, אם זכור לנו מהפרק הראשון, זה החכירה של הרבה קרקע, אבל לשלוש שנים מתחדש. ועכשיו נעבור לעניין של מה קרה ומה ההבדל. אז עכשיו בוא נדבר, כן. רגע, אז אחרי שדיברת על ההיסטוריה, בוא נדבר מה קורה היום. איך היום מחלקים את העניין הזה? בדיוק, אז עכשיו יש לנו ככה. עד בגץ הקרקעות הייתה התנהלות מסוימת, אחריו התנהלות אחרת. בגץ הקרקעות זה מה שאתה אומר, הוא ידוע בתור בגץ הקשת הדמוקרטית. בגץ הקשת, בגץ 244-00, בגץ עמותת שיח חדש נגד שר החקלאות ואחרים. 2002 ניתנה פסיקה לפני 19 שנה. מה היה עד הבגץ? אנחנו רואים ככה, חוזה רופף בקרקע חקלאית שתואם לעיקרון המקראי, הקרקע לא תימחר לצמיתות, מתחדש כל 3 שנים. גודל נחלה ממוצע אז, לפני 20 שנה, היה 40 דונם בערך, כפול כמות החברים, קיבוץ עם 100 חברים, 100 כפול 40, קיבוץ עם 200, 100, בסביבות יוצא 8,000, 4,000. החידוש תלוי בבדיקת הפעלה חקלאית אמיתית. זה דבר חשוב מאוד לציין. מה זאת אומרת בדיקת הפעלה חקלאית? החידוש של החוזה כל 3 שנים, יש לך, לחזור אחורה בבקשה, החידוש תלוי
במה שנקרא חוק ההתיישבות, זה החוק הגדול שמלווה את כל עניין שימושים בקרקע, אומר, אדוני, קרקע חקלאית לחקלאות, נקודה. שום דבר אחר, כל שימוש חורג, הקרקע חוזרת למדינה. תן דוגמה לשימוש חורג. כל דבר שהוא לא חקלאות פרופר, מצימרים וקייקים וסוחבות סוסים וסולרי, זה שימוש חורג אז היה. אוקיי. אני מדבר לפני בגץ הקרקעות. חוק ההתיישבות היה קשוח, הופעל אפילו מספר פעמים ולקח חזרה ממתיישבים וקיבוצניקים ומושבניקים, לקח להם קרקע, אם הוכיחו שהיה שימוש לא חקלאי. עוד דבר חשוב שנדון עליו בפרקים הבאים, הסוכנות היהודית הייתה שותפה בחוזה המשולש. היא כאילו הייתה למעשה, המדינה נתנה לסוכנות, הסוכנות הייתה מיישבת, נתנה את זה לתנועה, אחת התנועות, ואז נחתם חוזה עם היישוב הספציפי. סוג של ערבות, במאמר מוסגר נגיד, שזה היה גם שימושי מאוד למדינה, שהסוכנות היא הסוכנות ליישוב יהודיים, ואז ככה הדירו מי שלא יהודים. לא היו בתוך המסגר. בדיוק, מאמר מוסגר, אבל חשוב. אוקיי. מה קורה היום אחרי בגץ הקרקעות? בגץ הקרקעות הגיע ועשה זעזוע גדול במערכת של הקצאת הקרקע. א', כי הבגץ ביטל קטגורית את כל ההחלטות שקראו להם החלטות הבואינגים, שנתנו לקיבוצים ומושבים לעשות נדלן על קרקע עם תשלום מצחיק של דמי איוון. חתך את זה. ואז כל ראשי התנועות נכנסו לפאניקה. מה קורה פה? אנחנו חשבנו שאפשר לא להפעיל את הקרקע לחקלאות או את חלקה, ובחלק לעשות נדלן. חשבנו שהיא שאלנו בכלל. פתאום באים אומרים, לא, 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 לא. תגובת הנגד הייתה מלחמה רב חזיתית ושקטה, מתחת למקם, בכדי לסדר מחדש את כל התמונה, ואז. ואז רגע, אז אתה אני עדיין, מה קורה היום? בבקשה, כן. החוזה כבר לא מתחדש לשלוש שנים, יצאה הסוכנות היהודית, לכאורה אין חובות הסוכנות, החוזה הוא לארבע תקופות, אני צריך את האחד אחורה, החוזה הוא לארבע, אחד, ארבע תקופות חכירה של 49 שנה. אנחנו כבר מדברים פה על סוף החיים, גודל נחלה ממוצע. רגע, רגע, ארבע פעמים 49 מתחשב לי פחות או יותר 200 שנים. כן, אבל זה כל פעם 49 עם אופציה. 49 זה הרבה שנים. כן. גודל נחלה ממוצע כבר לא 40, הוא הוכפל בממוצע ל-80 דונם. כמות הנחלות גדלה וגם הוכפלה באגודות רבות. למה? הרוח הוא גדלים, יש לנו יותר מתיישבים. הסוכנות היהודית יצאה, והדבר הכי חשוב, אפשרות לשימוש שאינו חקלאי התרחבה דרסטית, ועכשיו אנחנו נראה את ה... אז פה רגע, פה שנייה, לפני שאתם אומרים לשקף הבא, כל מה שאני שומע ממך עד השלב שאמרת התרחבות לשימוש לא חקלאי, זה בסדר מבחינתנו. אין בעיה. זה לא כל כך בסדר, כי אנחנו נגיע הלאה למה זה לא בסדר, כי קרקע זה משחק סכום אפס, צריכים לזכור את זה. כשנותנים הרבה קרקע ליישוב של 120 נפש, אז זה יבוא, וזה משבצת, וזה חוזה לדורות, זה אגף חדש שהמציא אותו רק לפני כמה שנים. אגף חדש, במינהל מקרקעי ישראל, יושבת בראשו שולה בן צבי, אחותו של ניסים, של השופט מזוז לשעבר, אם זה רלוונטי, היא מעבירה אגודות לחוזים לדורות. חוזה לדורות משמעו, שאם נותנים משבצת של 15, 16, 8 אלף דונם ליישוב בין 100 תושבים ליד הארת פיתוח, הערת הפיתוח לא תוכל לגדול. זה משחק סכום אפס. אז עכשיו, אבל האנשים... עכשיו שימושי קרקע. שנייה, זה שימושי קרקע. לא, שנבין מה המשמעות. כן, בבקשה. מה זה לא חקלאי? יש המון שימושים לא חקלאיים שיתירו אותם בשיטת סלמי, במועצת רמי, מועצת מינהל מקרקעי ישראל, רכיבות טיפוליות ותיירות כפרית ומגבנות ובתי בד לשמש וחדש, מעכשיו, מגורי עובדים. פעם הסמי להזכיר שיגורו אנשים בקרקע חקלאית. חוק ההתיישבות זה הכי קשוח שם. אחורה, בבקשה. יש לך הרשאה פתאום להעליל אנשים על קרקע חקלאית. ועכשיו מתחילים בעובדים, אבל עוד פעם זה סלמי. וחקלאות שמש. פתאום המושג חקלאות נדבקו אליו כל מיני מושגים שלא קשורים. Okay. היכולת אבל... לשים פאנלים סולאריים ולקבל המון כסף מהמדינה ל-20 שנה, זה זכות שלא קיימת לסתם אזרח מהשורה. אוקיי, אבל אני רוצה רגע לחזור לקרקע, כי אנחנו מדברים על הקרקע. כי אתה אומר שבעצם מעבירים את הקרקע, משחק סכום אפס, ואז בעצם אתה אומר, ראה, אם ליד הערת פיתוח מישהו מקבל את הקרקע, להערת פיתוח לא יישאר. נכון. אז רגע, שנייה, אבל... לעיירות פיתוח יש ראשי ערים. למה הם או איך זה קורה בלי שהם יכולים להתנגד? אנחנו נגיע שנבין מי מקצה את הקרקע ולמה הם לא נמצאים שם. אז מי מקצה את הקרקע? עכשיו, איך הסיפור הזה קורה? ראשי ערים הם לא קול משום צורה בוועדות שמקצות את הקרקע. הם לא קול בוועדות התכנון. הם לא קול בשום מקום שרלוונטי לדבר פה על הקצאות לעיירה.
הם נמצאים תמיד ומסתכלים מבחוץ על המשחק. מי שמנהל את המשחק, אנחנו נגיע עוד רגע. עד עכשיו אמרנו מה קורה. אפשר לעבור הלאה. אחד אחורה. יש לנו ככה. מושגים, אנחנו נכנסים פה לעולם שלם של טרמינולוגיה שלא מוכר לראשי עיירות הפיתוח. למשל, קרן השפע לאגודות במרחב הכפרי, ועדת הפרוגרמות. מי זו ועדת הפרוגרמות? מי זו ועדת? יצור שרוב אזרחי המדינה לא יודעים מי הוא. להגיד לך משהו בינינו אני? נו. גם קיבוציקים לא יודעים מה הוא. מי כן יודע? ראשי תנועות ומי שבוחש בקרקע. יש לנו את משרד החקלאות, בתוכו... רגע, אבל קודם, לפני שאתה עובר משרד החקלאות, מה עושה ועדת הפרוגרמות? הנה אני מגיע. משרד החקלאות, א', חקלאות, מתעסק עם קרקע חקלאית. אבל על היתר, על הדרך, מכיוון שקרקע חקלאית כבר עושה עוד כמה דברים, הוא מתעסק בעוד כמה דברים. בתוך משרד החקלאות יש גוף שנקרא רשות לתכנון, שינו לו את השם, הרשות לתכנון, פיתוח חקלאות, ישבות והכפר. למה? מרחב כפרי עכשיו. בתוכו, כן. שימו לב איזה אגפים יש בתוכו. זה הסמל, אגף לתכנון. רשמי. כן, כן. שהוא חלק ממשרד החקלאות. גוף לא סטטוטורי, נמצא משרד החקלאות ומתעסק בקרקע ומקצה קרקע. הוא לא המינהל והוא מקצה קרקע. האגף לפיתוח... רגע, אבל איך המינהל מסכים שהם יעשו את זה? שנייה, למה המינהל מסכים? המינהל מסכים כי זה מה שהחליטו עבורו. מי זה המינהל? נגיע עוד רגע, מי יושב במועץ המינהל? רשות, כן. זה משרד החקלאות, שר החקלאות, עוד כמה שרים, שישה, זה אנשים מקק"ל יושבים שם, הם מחליטים מה כן, מה לא. אבל שימו לב מה קרה בשנים האחרונות, נכנס גם האגף להתיישבות, נכנס האגף, החברה, מה שנקרא מנהלת הבדואים, שהייתה שנים, ועוד, וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו ועדת הפרוגרמות. מה זה ועדת הפרוגרמות? זה בעצם, פה אתה בעצם מתחיל לדבר על התהליך של ההקצאת... שמי נותן את הקרקע? לא, בדיוק. למה אני לא מכיר? אני יכול ללכת לוועדת הפרוגרמות לבקש קרקע? לא רק שאתה לא יכול, גם אתה לא תוכל להיכנס למשרד החקלאות. לא זומנת. אוקיי. מי שכן יכול להיכנס לשם, זה רק אם הוא אגודה שיתופית, אם הוא יישוב מתוכנן, מה שהם קוראים, אם הוא מסוג הסיווג שקיבוץ, כפר שיתופי, מושב שיתופי, או מושב רגיל, הוא מגיש בקשה דרך ראשי התנועה שלו, ועוד רגע נבין למה, ורק הוא יעלה לדיון. עכשיו, הם מדברים תמיד בינם לבינם. עוד רגע נגיע למגבלה הגדולה. רגע, יש לי שאלה, שנייה, כי עכשיו אנשים שואלים, אתה יודע, אני ואתה יכולים להקים אגודה שיתופית ולהיכנס לוועדת הפרוגרמות? תיאורטית, כן, אפילו הצעתי מודל כזה, תיאורטית. תיאורטית, יכולים שבעה אנשים. מעניין. אני הצעתי מודל כזה לחברים באתר העוקץ, בואו נעשה אגודה, בואו נאתגר את הסיסטם. בואו ניקח שבעה חבר'ה, נרשום אגודה, נלך לאחת התנועות, שהיא תהיה תנועת האם שלנו, נלך למועצה האזורית, יחד נרשום פרוגרמה, נלך למשרד החקלאות, נלך למנהל, ניקח קרקע, אם ייתנו לנו. אוקיי, ואיך בוועדת הפרוגרמות קורה שמקצים את הקרקע? איך ההחלטה? אתה יכול לספר לי מה אומרים? מי החליט מה? אנחנו נגיע עכשיו, בואו נעבור הלאה, נבין מה זה ועדת פרוגרמות. מה יש בוועדת הפרוגרמות? שימו לב למעלה. ועדת פרוגרמות קודם כל מורכבת מנציגי הקיבוצים, מושבים, איכות חקלאי, חטיבה להתיישבות ומשרד החקלאות בלבד. יושבים בדרך כלל שם 7-8 אנשים, לא יותר. שימו לב, בעלי העניין, התנועות, מעבירים לעצמם, ללא שום בקרה, את כל יתרות הקרקע הפנויות שנותרו במדינה. זה גוף שפועל לכאורה כדין. בעלי העניין... לא לכאורה, זה חלק ממשרד ממשלתי. חלק ממשרד ממשלתי, אבל הם לא גוף סטטוטורי, הם לא מינהל מקרקעי ישראל, הם לא הרשות. אין עליהם פיקוח ובקרה. יש עליהם פיקוח, כמו שיש פיקוח על משרד החקלאות. יש, אבל מכיוון שהציבור לא יודע עליהם כלום, אז אף אחד באמת לא שואל שאלות. למה לא שואלים שאלות? כי בעלי העניין דואגים לעצמם שם. אני ואתה יכולים לראות את למשל, את הסטנוגרמות של ההחלטות? כן, כן, אבל אוקיי. גם כן. עד לאחרונה היה קל למצוא את זה, היום קצת שינו את האתר של משרד החקלאות, וזה תקוע באיזה אתר. מה אין בוועדת פרוגרמות זה הכי חשוב. שימו לב טוב. אין הליך מכרז להקצאת קרקע או שום פרסום מוקדם. אין אף נציג למגזר העירוני שמושפע במשרים ממה שקורה בקרקע לידו. אין אף נציג למנהל התכנון לבחינת השפעות הדדיות במרחב. אין אף נציג לעיירות פיתוח ששוכנות בלב המרחב הכפרי האמיתי. אף נציג לגופי הטבע. אף נציג לרשות מקרקעי ישראל. הכי חשוב, החלטות הוועדה הן צו עשה לגוף היחיד שמוסמך להקצות קרקע במדינה, רשות מקרקעי ישראל, שרץ להכין חוזה לדורות אחרי המלצה שלהם. אוקיי, אז אנחנו מבינים את התהליך עכשיו, פחות או יותר, ועדת הפרוגרמות, מי יושב שם? הם נותנים. אז עכשיו תגיד לי, לא, אבל עכשיו תגיד לי, מה התוצאה? אוקיי, סיפרת לי את זה, מה התוצאה של התהליך, תסביר לי. התוצאה של התהליך, היא ש... אפשר להעביר. התוצאה של התהליך היא שבאופן דרסטי,
מי אחרי בגץ הקרקעות, נוצרה העברה מסיבית שהלכה והתגברה של כל יתרות הקרקע הפנויות במדינה לקיבוצים, מושבים, כפרים שיתופיים, ואיך? הגדלת תקן נחלה, מ-40 ל-80 אפילו יש יותר, הגדלת כמות נחלות, בלי קשר לכמה אנשים גרים. אנחנו רואים פה מסמך מעיד מפרוטוקול שוועדת פרוגרמות מרק לפני 3 שנים, okay. מנהלת הרשות ומנהלת ועדת הפרוגרמות, באדום, כמדיניות. ועדת פרוגרמות לא ממליצה לקטנת גודל מחלה. זה לא בדיקה פרטנית, היא אומרת זה. אנחנו לא מקטינים. מוסיפה, מדיניות השר בנושא, אפשר להגדיל נחלה במצב של 130% חקלאים פעילים. זאת אומרת, גם אם אין 100% חקלאים ביישוב, ולא 50, ולא 40-30, גם אז אפשר. תקן נחלות, שימו לב, על פי איוש בפועל. מה זה איוש בפועל? מספיק שבקיבוץ מסוים יגורו 100 בתי אב, 100 נחלות. אוקיי, אני רוצה עכשיו... בין אם חקלאים או לא חקלאים. אוקיי, ואני רוצה לקחת את זה צעד קדימה. יש קיבוץ, גרים בו 300-400 משפחות. איך זה מקבל יחסיות בחלק בקרקע לעומת עיר פיתוח או עיר ששוכנת לידו? הנה, רואים. ב-2018 אוקיי. אותה ועדת פרוגרמות קבעה תקן. יושבת אותה ועדה, לא רק מדברת על קיבוץ פרטני, היא גם קובעת איך ייראה למשל כל הנגב המערבי. אוקיי. היא, אותם 8 חבר'ה, שוב, 4 בעלי עניין וזה. מה אנחנו רואים? מועצה אזורית אשכול, 14,000 תושבים, ועדת הפרוגרמות קבעה להם, 400,000 דונם מגיע להם, חקלאי, אני מזכיר. ואשכול זו המועצה שבעצם צמודה לאופקים? אשכול זה המועצה שגובלת באופקים, אופקים, 31,000 תושבים, 10,000 דונם, 1/40. כן, אני מנסה... מה אנחנו רואים עכשיו פה? יגידו לי אנשים, תשמע, אבל זה קרקע חקלאית, זה עשה מטבועה של מדינת ישראל, רגע. זה לא הכל מעובד שם. דבר שני, זה בא על חשבון גדילה של לא רק אופקים. כל העיירות שם בנגב המערבי, שנותנים, ואני אראה אחר כך, ליישוב אחד, שיש בו 120 בתי אב, ביום אחד, בתוך שעה אחת, נותנים להם, שיש להם כבר 9,600 דונם, 6,400 דונם, בלי מכרז, בלי כלום, זה משחק סכום אפס עם האפשרות של אופקים לגדול. בעצם, רגע, שנייה, אתה אומר משחק סכום אפס, שנייה, לצופים והצופות שלנו. משחק סכום אפס, אתה אומר, יש רק טלפון אחד על השולחן, אתה לוקח אותו, לי אין. בדיוק. זה מה יש. אתה אומר בעצם, הקרקע הזאת זה המשאב הנדיר. כן. ברגע שמישהו... רגע, וזה שוב פעם אני חוזר, כי אני רוצה להדגיש, אותה ועדת פרוגרמות שאתה מדבר עליהן, 8 אנשים, הם אלו שמחליטים על זה שבעצם מועצה אחת עם 14,000 תושבים, יהיו להם 400,000 דונם. כן, הם קובעים תקן. ואם עם 31,000 תושבים יהיה להם 10,000. בדיוק. ואומרת ראש הוועדה, כמדיניות, לא... לא מקטינים. עכשיו, מה זה מדיניות לא מקטינים? היא שמה למשל 6 קיבוצים שמה, הגדירה להם 200 נחלות, כן? בקיבוצים האלה אין 200 בתי אב. שיהיו להם 200 נחלות. יש בקושי 120, בחקלאות מהם אגב, נגלה סוד קטן, בקושי 5% עובדים, וגם כמנהלי ענפים. זאת אומרת, מי שעובד בחקלאות, זה כמו שאנחנו יודעים, תאילנדים, סינים וכן, אנחנו נהיינו מה שקרא פאודלים שמעסיקים. עבודה. כן, וגם יש לנו עכשיו הרשאה להלין אותם על הקרקע החקלאית, המינהל נתן הרשאה חדשה שמותר לישון מגורים של עובדים בקרקע חקלאית, אז הכל בסדר. אוקיי. אפשר לעבור. עכשיו, אני רוצה רגע, תעברו רגע, בבקשה. הנה, דוגמה, ופה, זה אחד הקיבוצים, ופה. אני לא אגיד, לא אנקוב בשם שלו, זה חברים טובים שלי. הם, אגב, אין פה אנשים רעים, כולם רוצים לעשות טוב, כולם רוצים לשפר את מצבם. ואנחנו לא מדברים על רוע או על טיב, אנחנו מדברים בעצם על חלוקת המשאב הכי נדיר במדינת ישראל. אז הנה, בתוך שעה אחת, בנובמבר 2018, נתנו שטח שפעמיים גבעתיים לקיבוץ, אחד, שנהיה לו פתאום 16,000 דונם. 16,000 דונם, לא כולם מופעלים, חלקם חקלאות שמש, חלקם לא יודע מה. באופקים, באותו רגע, ראש העירייה התחנן שיתנו לו ל-20,000 פוטנציאל להקים כמה... עוד שכונה. לא, זה כבר חוזה לדורות. כי זה הגבול בעצם מול המועצה. המשבצת הפכה להיות עם משהו רופף לחוזה לדורות. אוקיי. לך תריב עם חוזה לדורות עכשיו. אוקיי, אז אני חוזר רגע למאג'יקל מיסטרי טור שלנו. בעצם יש פה, לפי הטענה, ועדת הפרוגרמות, ההליך הזה, הוא הליך בעצם א', שיושבים בו בעלי עניין, כן. מקצים את הקרקעות. בעצמם, לתנועה, נכון, לקיבוצים שלהם. והכל נעשה בצורה שבה אני ואתה לא רואים אותה. רוב הציבור לא יודע אפילו לא מה. לא רואים, אין דיון, אין מכרז. אפשר, מי שרוצה, אני ממליץ לכולם. ממליץ לכולם להיכנס, לעשות גוגל פשוט, מאגר ועדת פרוגרמות. תראו לבד פרוטוקולים, תבינו לבד מה מדובר. אז אין פה סודות. עכשיו בוא נראה, מה זה משחק סכום אפס? קצת קשה לראות את גבולות המתאר של בית שאן.
כן, עכשיו, כל אנחנו מדברים, ניר דוד, והאסצי, ומזרחים ולא מזרחים, וזה שטויות בעגבניות, כי הדבר החשוב הוא, תסתכלו, הגודל של ניר דוד היה ב-2014, 7,200 דונם, ביקשו בוועדת פרוגרמות, קיבלו תוך שעה הגדלה בעוד 1,600 דונם, יותר מבית שעה, שטח בית שעה, 7,400 דונם, 18,500 תושבים, 120 בניר דוד. עכשיו, תראו מה זה משחק סכום אפס, אם זה לפני הגדלת המשבצת של ניר דוד. ניר דוד גדלה קצת, בחוזה לדורות, בית שעה לא תוכל להרחיב את המערבה. עכשיו, הם יבואו וידברו ובקשו טובה מניר דוד. למה? כי זה חוזה שלהם לדורות עכשיו. וזה מה שיקרה העניין בקליפת אגוז. אוקיי, אני רוצה רגע נחש, כי עשינו פניות, כרגיל. אנחנו עושים פניות, זה הפרק השני, אנחנו נמשיך לפרקים הבאים. אז פנינו למשרד החקלאות. משרד החקלאות הפנה אותנו לרמי, שזה רשות מקרקעי ישראל, שאמרו שהם לא מתראיינים בנושא, כי הם לא מתראיינים בנושא. אנחנו נמשיך לבקש מהם תגובות עד שנמצא מישהו שיגיד. ועכשיו כדי להתדיין בעניין, הגיע אלינו יעקב בחר, שהוא יו"ר הארגונים הכלכליים הקיבוציים, ערב טוב. ערב טוב. ואתה גם חבר קיבוץ מענית. נכון. יפה, ברוך הבא. תודה רבה שהגעת. תודה רבה שהזמנתם אותי. בשמחה רבה. בוא נדבר רגע. אני אשאל את השאלה הבסיסית. משאב הקרקע הוא המשאב הכי נדיר במדינת ישראל. אני לא מלמד אותך משהו חדש. למה בעצם צריך לנסות להעביר את המשאב הזה בצורה חשאית או סודית, כולל גם ההסכם הזה של סעיף 16, בין מפלגת העבודה לבין יש עתיד, הסכם קואליציוני, מבלי לנסות לדבר על זה בשיח פתוח? א', אני נגד כל חשאיות, אנחנו בעד מערכות מאוד מאוד שקופות, אני לא מתחבר לעניין הזה של חשאיות. חבל שנכנסתי לפה באמצע הדיון, השקפתי עליו מבחוץ, יש לי הרבה מה לומר. ראשית, בוא נבדיל באופן מהותי בין קרקע חקלאית שבה אין שום אחיזה אמיתית מבחינה חוקית למשק הממוצע, לא המושבי ולא הקיבוצים, מכיוון שקרקע חקלאית, האחזות בה היא דלילה ביותר, בכל נקודת זמן שהמדינה רוצה להעיף אותך, היא מעיפה אותך. על כל טיול שלא יהיה. רק אני אזכיר ברשותך, אנחנו מדברים בעצם על הניסיון לבטל את החלטה 1488. לא. לא, להחיות אותה. סעיף 16. אני לא. להחיות אותה. בעצם הביטול של ההחלטה על ידי ועדת שמעון, הניסיון להחליט אותה. רגע, בוא נפריד. אתה עכשיו בשטח המחנה, אתה רוצה לדבר על קרקע חקלאית? שטח מחנה אנחנו רוצים לדבר, זה סעיף 16. 1488, ההחלטה שעברה בגץ, אושרה על ידי בגץ. עדיאל שמרון החליט מסיבותיו הוא להקים ועדה על מנת לטרפד אותה. צריך להגיד, עדיאל שמרון, יושב-ראש. היה. יושב-ראש, כן, יושב-ראש, אני... היה יושב-ראש, אני רק אתקן. יושב-ראש, רשות מנהל מקרקעי ישראל. אני גם רק אתקן את חבריי, ששולה בן צבי כבר מזמן, לא מרמי. ברמי אני מציע לי... לא, ינקי קווין שם. ינקי קווין. שולה בן צבי, חברי, הדגיש שהיא מנהלת המטה לחוזים... האגף לחכירה לדורות. היא כבר לא, מנהלת איזה חגית וידברג מזה 3 שנים, היא כבר לא... לא, זה היה התעדכן. זה לא הדבר היחידי, שידידי בן שבת יצטרך להתעדכן, אבל אם תיתן לי, אני נתתי לך לדבר חופשי. אפילו לא הוכנסתי לאולפן. אז בוא. כי זה לא היית חלק מהאייטם. יעקב, לאט לאט, אתה לא צריך. לא, לא, זה חלק. יעקב, שנייה ברשותך רגע. אתה רוצה לערוך את התוכנית? לא, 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 חסר. מצוין, תודה רבה, יש אייטם שבו אנחנו עוסקים. 1488, החלטה שהודגרה על ידי בגץ. בגץ אישר אותה. פקידי המינהל מסמסו אותה. ועל מנת להתמודד עם מסמוס הפקידותי של מינהל מקרקעי ישראל, החלטנו להכריז זה להסכם הקואליציוני בהסכמת המפלגות. יש בסך הכל הפעלה של החלטה קיימת, שעליה הסתמכו 65 קיבוצים בפריפריה של מדינת ישראל, מעוטף עזה ועד גליל עליון. פשוט הפעלה, לשלם את מה שצריך לשלם. הרעיון של 1488 הוא חלופת האגודה, שבאה ואומרת, הקיבוץ רוכש באופן מרוכז את כלל מגרשיו לחבריו ולבניו, והוא בעצם מנהל את זה באופן שיתופי. זו אותם קבוצת קיבוצים קטנה, לא קטנה, בוא נאמר, רבע מהתנועה הקיבוצית, שעדיין נשארה בשותפות מלאה בסוציאליזם מוחלט, אוקיי? ולכן הוא קצה על ההחלטה, שההחלטה הזאת מוסמסה. באשר לשטח המחנה. יש לי רק שאלה ברשותך. ההחלטה הזו עומדת בקו ישיר, או בניגוד להחלטה של בגץ הקשת? לא, לא, אין איזה קשר. בגץ הקשת בא וטיפל בקרקע החקלאית. הוא בא ואמר שעל הקרקע החקלאית, אם אתה מנסה לייצר מיזם שהוא לא חקלאי, אין לך זכות כזו. אוקיי. ומאז זה בוטל, באמת אין דבר כזה. מהיום, אם אתה רוצה... והמטרה של 1488 היא... היא לא קשורה לבגץ הקשת. לא, לא, אוקיי, אני מבין. היא בגץ של 18. אני מנסה להבין טוב יותר. 1488, המטרה שלה היא לתת בעצם את הקרקע בשיוך למי שנמצא בקיבוץ? ודאי. הקרקע בשיוך על בתים ש... ודאי. על בתים שכבר בנויים. על מגרשים מפותחים.
על השקעה תשתיתית שהקיבוץ כבר השקיע מכספו. המדינה לא משקיעה בחצרו של קיבוץ כסף, כידוע לך. בסך הכל, יש פה שינוי ברישום. מהאגשך, מהרישום באגודה השיתופית, לרישום הפרטני, זה מסיבות חברתיות, פנימיות, סוציאליות שהתנהלו פנימה בתוך קיבוץ. אבל אני רוצה להעיר לגבי הקרקע החקלאית. שלוש הערות. הערה אחת, האחיזה החוקית בקרקע חקלאית, כולל חוזר חכירה לדירות, היא דלילה ביותר. ראיה, דוגמה, הופקעו מאות אלפי דונמים לצורך ותמלים. חברי הזכיר שלמשל נתיבות או אופקים לא יכולה להתפתח, זה כמובן לא נכון. הוועדה למתחמים לאומיים הפקיע מאות אלפי דונמים באזור שמשיק בין ערים, עיירות, רשויות מקומיות, לבין רשויות אזוריות, אפילו לא קיבוצים, כי הרי זה תמיד הפייט בין הרשות העירונית למועצה האזורית. ואז הפכו אותם לאזור תעשייה משותף. ואז בעצם הפקיעו אותם מהקיבוצים, זה לא משנה אם הלכה על זה חוזה חכירה לדורות, או חוזה חכירה תלת שנתי, צודק חברי, יש גם לדורות ויש גם תלת שנתי, המיעוט הוא לדורות. כך, שעל מרבית הקרקע, על מיליוני דונמים במדינת ישראל, אתה, הקיבוצניק, או המושבניק, או החקלאי, או הכפר החקלאי, אינך אלא אריס. אתה, בקיבוץ שלי, עכשיו מפקיעים דרך לצורך הרחבת הכביש של בקה אל גרבייה, וכך ראוי לעשות, והכניסה לעיר החדשה חריש, אז בלי להניד אף. זה עושים לכולם. נכון. בלי הבדל בינך לבינך. נכון, ולכן... לך ישלמו על זה. אין ויכוח, ולכן לא ישלמו על קרקע, סליחה. תיקון, מדינה לעולם, הקרקע היא של המדינה, היא לא משלמת עליה. ביום שיקצו לך את הקרקע, באופן טבעי, יפעל, הכנסת בתשתיות מים, השקעת בה, נתת בה עצים, השקעת בה את ההשקעות שהשקעת בה, בא שמי חקלאי, אומר, ה-50 דונם שאני לוקח למשק, שווה 100,000 שקל, אני מחזיר לו אותם. אז אתה מקבל כסף על הקרקע. לא, אתה לא מקבל כסף על הקרקע. אתה מקבל כסף עבור ההשקעה שלך, שהשקעת ל-20 שנה, או ל-30 שנה, עץ כידוע לך משקיעים להרבה שנים, באה המדינה מטעמיה הציבוריים, ומשמידה לך את ההשקעה, היא משלמת לך בעבור ההשקעה, לא הקרקע, הקרקע הוא שלה. ולכן כל הפסד, כל הפסד הזאת שאנחנו מחזיקים מיליוני דונמים... רגע, אתם לא מחזיקים מיליוני דונמים? רגע. לא, אני שואל, אתה אומר כל הפסד... אנחנו אריסים על קרקע של מדינת ישראל, שרשאית בכל זמן לצרכיה, לצורך העניין הרחבת אופקים, הרחבת שדרות... אבל היא לא עושה את זה. היא עושה את זה. היא עושה את זה. היא בגלל זה... רגע, סליחה, אני... היא על זה חוק... אנחנו לא נתייחס. רגע, היא על זה, סליחה, אתה אומר, היא עושה את זה. היא על זה חוקקה את חוק הוותמל. היא חוקקה. גם היה בגץ קרקעות. רגע. גם היו... נו, והיה בגץ קרקעות, ומה קרה? מה שקרה זה הוא התמוסס לו לאיתו. הוא לא התמוסס לו לאיתו. בגץ הקרקעות ביטל זכויות נדלניות על קרקע חקלאית עד עצם היום הזה, הוא לא ביטל. עכשיו באשר לאדמת חשמל שעיר חברי, כל חקלאות שמש. חקלאות שמש. מדינת ישראל. זה מילה לא אני. חקלאות, אגב, זה מילה נדרת. אחלה קופירייט, חקלאות שמש. רגע, זה יש גם חקלאות שמש. אני רוצה להגיד לך משהו, חקלאות שמש. מדינת ישראל, לא הקיבוצים, לא המושבים, לא ועדת פרוגרמות, לא אף אחד, החליטה שהיא הולכת לאנרגיה מתחדשת. נכון. בתחילת דרכה הכריזה שב-2020 היא רוצה לעמוד על 15%. הגענו ל-2020, כמה יש לנו? 6. נכון. איפה הם? כרגיל. איפה הם? כנראה באדמות הקיבוצים. ממש לא באדמות, על אדמות אסור. היה אסור על אדמות בכלל. אז על הגגות. גגות של לולים ורפתות או תעשיות לרוב. מי מספק את רוב ה-6% האלה? הסקטור החקלאי. עכשיו שמדינת ישראל באה ואומרת, אני רוצה 30% ב-2030. אפשר להשיב לזה? כן, ודאי. עם מי היא מדברת? היא מדברת עם הסקטור החקלאי. איך היא מדברת איתו? היא אומרת לו, תראה, אתה משלם דמי חכירה על קרקע חקלאית, שזה לא הרבה כסף. למה? כי מהחקלאות לא יוצא הרבה כסף, באמת. גם על קרקע לא חקלאית, אני חושב עם דמי חכירה לא הרבה כסף, אבל... לא נכון. אוקיי. לא נכון. על קרקע מבונה, סליחה, על קרקע מבונה, משלמים סכומים של עשרות מיליוני שקלים באיבונים של שיוך דירות והסדרת שימושים חורגים. אל תמכור את זה. זה לא נכון, פשוט לא נכון. זה לפי שווי. משבצת המחנה הממוצע על מנת להסדיר שיוך דירות והסדרת שימושים של השימושים של התעשיות בקיבוץ, קיבוץ ממוצע צריך לשים 150-200 מיליון שקל. אז מספיק עם הסיפור הזה שגם שם אין חכירה על המחנה. וואנס הלכת לשיוך,
זה עשרות, אם לא מאות משלמים. החכירה היא על הקרקע החקלאית, ישנם שני עקרונות בסיסיים. אחד, ייצור מזון, שתיים, אחיזה בקרקע. גם כאן, האחיזה שלך היא דלילה ביותר, once הריבון רוצה לאופקים, הוא לוקח את זה דרך ותמל. א', אני מאוד שמח להידיין עם אדם שבאמת חי את התחום, הוא לא רק חבר קיבוץ מענית, הוא היה יושב ראש ברית פיקוח, הוא היה מועצת החלב, האיש מכיר לעומק את המטריה. התחננתי על נפשי לבוא ולהתראיין. דיינו, ישר אמור, הלוואי תבוא, תבוא כל יום. אתה תשכן לנו הכניסך לפה יותר. אתה תבוא כל יום. אתה שלחת הודעה אחת, יעקב. כל פעם, אבל שאתה, על הדקה שלך, אני נכנס. יעקב, שלחת הודעה אחת. עכשיו תן לי, אפשר להתייחס. אוקיי, בדיחות הדעת. ברגע שאמרת, אף קיבוצניק לא הסכים, אמרתי, הנה אני פה. לא, סבבה. אני אמרתי את זה ופנינו כל פעם לקיבוצניקים. הנה אני פה, שלך לתמיד. דבר. תראה, בואי, מאיפה להתחיל? הרי נטענו פה כמה טענות, שכל מה שצריך אנשים לעשות, זה לעשות גוגל פשוט, חוזה לדורות, זה חוזה קשיח, זה לא חוזה משבצת רופף, אין סוכנות יהודית פה באמצע, אף אחד לא מפריע לך, אתה נעול להרבה שנים, כל עוד לא תפר את החוקים המאוד בסיסיים, בנושא הוותמל, זה לא מאות אלפי, לא זזו מאות אלפי, עשרות אלפי בדוחק, והוציאו את הנשמה בכפית לשר כחלון שימציא את זה, ועד היום מי שיקיש למשל, יוקנעם, מועצה אזורית מגידו, יראה לבד מה קרה אם עשו החלטה בוותמל, כן. אישרו להקים שכונה ביוקנעם על חשבון קרקעות עם מועצה אזורית מגידו, נדה, שום דבר, מדברים ללמפה, חקלאות שמש. זאת אומרת, יש כוח לקיבוצים, נגיד, לא רוצים, תקפצו לנו. ראש מועצה אזורית יוקנעם, עיריית יוקנעם, מועצה, לא יודע מה, הוא יכול לבכות. עכשיו, חקלאות שמש, ממה נפשך? כאילו, תראה את השיח. יעקב מבוצר בשיח שלו. אנחנו נתנו למדינה, לא נתתם למדינה. אני רוצה, למשל, יעקב, אתה יכול לתת לי מספר אצבע, כמה זה מפיקים מאלף דונם, אני אגיד לך, אלף דונם חקלאי בחקלאות שמש. אלף דונם חקלאי אפשר לייצר עליו 100 מגוואט, מקובל עליך? 100 מגוואט, 100 מגוואט מותקן. כמה זה עולה, דוד? אני אגיד, שנייה, אחי, תן. 100 מגוואט מותקן, כפול המכפלות של 1,700, 1,900, תלוי באזורי השמש, אפשר, עם התעריף של חברת חשמל, בין 30 ל-50 מיליון שקל לשנה, הכנסה על 1,000 דונם. כמובן, עולה הפאנלים. איך הולכים הפאנלים? יש לך 20 שנה של הזכות הזו מהמדינה רישיון. אתה מהוון את זה, 7-8 שנים נותן להשקעה בפאנלים, מחלק על 20 שנה, יש לך הכנסה שאף חקלאות בעולם לא תביא אותה. למה את זה, למשל, לא נותנים לחברי ראש עיריית דימונה, או חברי ראש עיריית ערד, שמתחנן על זה בוועדת גבולות דרום? בוא, תן לי, יש לי, אני אביא לך 20 אלף דונם מסביב לערד, תן לי לשים פה 1,000 דונם. מה זכותו של יעקב ממענית, האיש החביב והנחמד, דווקא אצלו שיהיו 1,000 דונם כאלה, והמדינה תשלם לו בצ'ק בנקאי כל חודש את העלות של החשמל שהוא מייצר בלי לעבוד, אגב. רק לתקן אותך, שאזורי פריסת פוטו-וולטאי על הקרקע, מותרת אך ורק בנגב וגליל. נו, סבבה, אמרתי ערד, אמרתי דימונה. לא, מאה אחוז. בוא איתי. ולכן, אין שום צל של ספק שלנו, לתנועה הקיבוצית, אין שום מונופול על מה שאתה קורא חקלאות השמש. בפועל יש. רק לכם יש חוזה משבצת. רגע, זה לא נכון, דוד. מכיוון שכל... יש החלטה של רמי על זה. לא נכון, דוד, מכיוון שכל החלטה על פוטו-וולטאי מוקצת במכרז פתוח על ידי רשות החשמל. במכרזים האלה, על מה אתה בא אלינו בטענות? שאנחנו מתמודדים על המכרזים הללו. חס וחלילה. שאנחנו שמים את מיטב כספנו ומשקיעים למען עתיד ירוק יותר. יקירי. אתה רוצה דוגמה להמחשה? קח דוגמה קטנה להמחשה. כן, בבקשה. יש לי שלושה יישובים. אתה מבין שאף קיבוץ לא קיבל דבר כזה ללא מכרז, מה שאתה עכשיו אמרת? מכרז סגור ביניהם, תן לי רגע להסביר. מי זה ביניהם? תן לי להסביר. ביני לבין מי? תן לי להסביר. ביני לבין רשות החשמל, למה לי ומה לרשות החשמל? תן לי להסביר לו דקה, בבקשה. פשוט לא נכון. אתה משתמש בעובדות לא נכונות. לא, תראה. אבל אתה לא לפה אף פעם לבד, כי אני אתגר אותך. אני לא אוותר לך על משפט אחד. אני מוריד את הכובע שאין לי. מה שאני אומר הוא מאוד פשוט. כן. שכנים שלי. שלושה יישובים שהם לא קיבוצים, מושבים שיתופיים, מעון, כרמל יתיר, יש להם כל אחד מ-8,000 דונם, סך כל 24,000 דונם. אבל מה, באזורים שרצו לשים טורבינת רוח, לא שמש, אותו דבר, אנרגיה מתחדשת, כן. היה להם קרקע שהיא לא בחכירת משבצת, קרקע למטעים. באה רשות החשמל, אמרה, חבר'ה, לא טוב לי, מטעים זה 15 שנה, מתחדש זה 3 שנים, אני נותנת חוזים ל-20 שנה, בואו תראו לי שיש לכם חוזה משבצת, תוך דקה. הפכה רשות לתכנון את ההחלטה שצריך לקחת קרקע מבית יתיר, כי הם בתת אכלוס, נתנו להם חוזה משבצת ל-20 שנה על שטח הצבת הטורבינות, אלוביץ', שאול אלוביץ' בא למיזם, פתאום אתה רואה, יש שם טורבינות, צמוד להר המסע, בלי להתחשב באף אחד, אגב, זה סיפור אחר,
ל-20 שנה. לא עשית גילוי מאוד על הר מסע, דוד. לא, אחי, אני... צריך לעשות גילוי מאוד. אני עושה, תמיד, מההתחלה יש את זה. מאבקיך בתנועה הקיבוצית בהר מסע. לא, הוא אומר את זה מההתחלה. אתה ניהלת קרב אדיר נגד התנועה. ניהלתי קרב. אתה לא בא לפה מהאום. אתה מתנגד קבוע דתי לתנועה הקיבוצית. צריך להגיד את זה, דוד. אני אגיד משהו כזה. גילוי נאות. הגילוי הכי נאות. כן. אני אתגרתי את התנועה הקיבוצית בערכים שלה בדיוק. באתי לעשות קיבוץ שיתופי בנגב. תמך ברשם האגודות וכולם. תנועה קיבוצית בחסות החמוד נתן טל משפעים התנגדה להקים קיבוץ שיתופי בנגב. אז אנחנו נפתח את הסיפור הזה בשמחה איתך בפרק שלם. לגופו של עניין, שנייה. צריך חוזה משבצת לחקלאות שמש. גם הזמן שלנו, אנחנו המשאב ציבורי. לא שמש, לא מתחדש. תזמין אותי כל פעם לדיון הזה. זה ישיר לך את הדיון. אל תדאג. בטוח. כן. אני אעלה לירושלים. ועכשיו... פעם פעם מדברים על החזקת אדם, יעקב. לא תגיד לחטט את רגליי. לא, לא, חס וחלילה. אתה פה מסתובב הרבה, מספיק כבר. אבל אני רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה. כן, בבקשה. ואני באמת שואל אותך, כי אנחנו מנסים כדי להבין את העניין, ואנחנו יודעים. אני מעריך את זה, אגב. ואני, בני ובנך, אנחנו רואים את זה, קיבוצים, לא רק ניר דוד, שיש איתם את הסיפור. למה אתה לא אומר, אגב, מושבים? מושבים שיתופים. פעם עשית את ה... פעם עשית... אמרתי גם מושבים שיתופים. לא, לא, לא מושבים. אתה עוד הפעם חוזר. לא, לא. אתה עוד הפעם חוזר. למה אתה לא אומר מושבים? לא, אבל תגיד. כי זה שונה במושבים. יש שיוך אישי לנחלות. לא, אין לי כלום נגד המושבים. יש להם זכויות רבות. אמרתי מושבים, אמרתי... שעמית יפרח יבוא. שיהיה לך ברור, בנקודה המאוד בסיסית, אני חושב שאם מישהו עושה חקלאות, זה דבר שהוא קדוש, וצריך לתת את זה. הרובים כאלה. אני לא מתווכח איתך, אני אתווכח איתך על זה. חצי מהקרקע. אני אזמין אותך עוד הפעם, ותהיה עוד הזדמנות. אני מבטיח לך. הדבר השני, אם אתה אומר לי לשייך בית סוציאליסט, אמיתי, אין דיון בכלל. ואני אשאל אותך את השאלה הבאה. הרי אתה איש עם הרבה זכויות, והרבה ידע. למה אתם לא נלחמים יחד עם אנשי הדיור הציבורי? הרי סוציאליזם זה לא רק פנים על הקיבוצים. כי כשהיו מחיקות חובות לקיבוצים, זה בא עלינו. גם במענית. אנחנו כולנו שילמנו. אז אני רוצה להגיד את זה. ואני אסביר לך משהו, תראה. ואתה אמרת לי שאומרים עליי שאני שונא קיבוצים. אני לא שונא קיבוצים. אני לא שונא אף אחד. אמרתי, ככה אתה נתפס. אוקיי, נכון. וזה לגיטימי. בגלל זה לא רצו לבוא להתראיין. הכל בסדר, לא אכפת לי, זה לא נכון. הם לרובם פחדו. אתה יודע, יש לך את היכולת, ואני שמח שבא מישהו עם יכולת, ולא איזה מישהו... מה שקרוי הפה. כן, אני שמח. כי אני רוצה באמת לשאול אותך, אתה יודע, אם יש לכם את הכוח הזה, ואתה מדבר, ואתה קורך הסכם עם יש עתיד, ואתה אומר, בואו, יש עתיד, זה הבית שלנו, ויש חברי כנסת, ורם שפע הוא בחור טוב. אני לא חושב שהוא בחורה. למה לא המלחמה? למה? אני מסכים. כן. למה לא המלחמה דוח all the way? למה סעיף 16 לדבר על שינוי החלטות שקיבל ועדה, יושב מנכ״ל רמי, ולא להגיד, תשמעו, יש לנו בעיה במדינה. אני אסביר. אנחנו בקיבוצים צריכים דם צעיר. בואו בני הפריפריה, בואו. אני אסביר לך. א', בכל קיבוץ, הקיבוץ שלי, כל קיבוץ, אתם מתעלמים בכלל מהעניין הזה, אני מציע להתייחס לזה, בכל קיבוץ הקליטה היא גורפת פנימה הרבה מאוד מכל הגוונים. אני לא רוצה להיכנס לביטויים. לא, אני מדבר ספציפית על הערי פריפריה הצמודות. גם בקיבוצי הנדל"ן? יש, ודאי. יש סדרה שלמה של מרכיבים לבית, אני. יש את האדריכל, את המתכנן, הדתיח, אבל יש מרכיב דרמטי שהוא באמת המשאב בחוסר שדוד ציין אותו בצדק, והוא הקרקע. באנו ואמרנו, אמרתי את זה ליאנקי, אמרתי, תביא... יאנקי עקבין, מנכ"ל המינהל. אמרתי, קח את ה... זה של המשתכן, של... מחיר למשתכן. מחיר למשתכן. מחיר למשתכן, מה הוא בסוף עשה? הוא בא ואמר, המדינה, באמת, באמת, על מה היא שולטת? כפי שדוד אמר, על הקרקע. אני נכנס דוח במחיר הקרקע. אני מכסה החזק את מחיר הקרקע, כך שממילא הקבלן לא יצטרך לעשות שליש ורביע על המחיר. באתי ואמרתי, בוא ניכנס, בוא נחזור למנגנון הסוציאליסטי של שנות ה-70. בשנות ה-70 נקבע שמרכיב קרקע ליחידת דיור לא יכול לעלות על 25% מעלות היחידה. עכשיו, בפריפריה, בגלל תמ"א 35, אומרים, אבל אתם בונים צמוד קרקע. אני אומר, חבר'ה, מבחינה חוקית אנחנו לא יכולים לבנות משהו אחר. ואז התוצאה, שהבית הקיבוצי, השווי ערך שלו, שאתה בונה אותו, 60% ממנו הוא קרקע בשביל לשלם למי? לרמי. זה אפרופו זכויות יתר. אין לנו שום זכויות יתר. אז בוא, אפשר להגיד על הזכויות יתר, בבקשה. אתה לא עונה לשאלה שלי. רגע, אתה מתחמק ממנה. אתה לא עונה על השאלה שלי. אז תחדד לי. אחדד לך. יש חבר'ה שההורים שלהם עבדו בקיבוצים, שהם עבדו בקיבוצים, והם גרים צמוד אליכם. אתה אומר שאתם נותנים להם קרקעות, אנחנו בדיספיוט, אתם לא נותנים להם קרקעות, זה לא קורה. עזוב, אנחנו יודעים את כמות השטח שבשליטת המרחב הכפרי, לעומת הכמות שטח שבשליטת המרחב העירוני. זה 86 ל-14. אני שואל שאלה פשוטה, אתם מדברים על הרחבות, הרי אתם עושים ועדות קבלה.
וזה חלק מהבעיה בתפיסה הקיבוצית. קיבוצים מודרניים, שזה אחלה תפיסה, וזה הלך ונהיה גרוע יותר ויותר עם השנים. למה לא לפתוח את השערים ולגייס אקטיבית מבני הפריפריה? למה לא להגיד, ניר דודים, לבית שענים לבוא אלינו? ולקנות את עולמכם ככה. לבית שענים לבוא אלינו. בואו, יחד, הרי מה ההבדל ביני ובינך? שום דבר. אתה אולי, אני ואתה גם בני אותו גיל. אני שאתה יותר מוכשר ממני. לא, חס וחלילה, אני חושב שאתה מוכשר מאוד. אתה בחור, בלי עין הרע, אל תצטנע יותר מדי, שלא נאמין לזה. תראו את השקף עוד הפעם, איך הם ככה, ה-20 מיליארד שקל הלכו ונעלמו. אבל ספר לי אתה, למה אתם לא פותחים את השערים? קודם כל, אני דוגמה לשער שנפתח. אני יודע, אבל אתה מדבר על נער. בוא נדגיש את זה, לא, לא? בוא נדגיש את זה, כי כמוני יש אלפים. בתנועה הקיבוצית, אני אישית הגעתי לקיבוץ מג'סי כהן בחולון בשנות ה-70. כן, אתה רוצה לדבר על זה? איך לא, אני לא רוצה. המנהיגות, איך שרוקנו את המנהיגות המקומית מהשכונות והחלישו אני לא רוצה לדבר על זה, אני לא הייתי מנהיג בג'סי כהן, אני הייתי ילד. אבל זה לא משנה. אני רוצה להגיד לך שהשערים של הקיבוץ פתוחים. הם פתוחים לגמרי בשני אלמנטים. הם פתוחים למשפחות שהם לא חברי קיבוץ, שבאים לגור. דרך ועדות קבלה. לא, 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 רגע. מה לא? באות, רגע. אני אסביר, ועדות קבלה זה בנגב וגליל. הם באים לקיבוץ לגור בו, בדירות שהתפנו, רואים כי טוב, מתקבלים לחברות, הקיבוץ שלי עובר את התהליכים האלה. איך מתקבלים? מצטרף. ועדות קבלה? תראה, בגדול... אתם פטורים מחוק ועדות קבלה. רגע, רגע. נכון או לא? לא, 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 רגע, רגע. תקשיב, זה לא ועדת קבלה בקיבוץ, זה לא יישוב... נכון, התאמה למרקם קהילתי. קיבוץ זה אגודה שיתופית. קיבוץ שדות ים. לפני שבועיים, הלך לקלפי, עמדו שני אנשים בקלפי. ובחרו ערבי. יפה. אחד נבחר ערבי, הבן קיבוץ לא נבחר. אז עזוב, הקיבוץ בדרך כלל מיין... הראשון בתולדות התנועה. הקיבוץ מיין, לא על הבסיס שאתם אומרים, אוקיי? לא, אבל... מהבחינה הזאת זה לא קיים. כתוב בקם קהילתי, זה בעיה. ולכן, הרבה אנשים... אני רק אומר לך שהרבה אנשים, הרבה אנשים, מוצאים את עצמם. באמצעות בשני דרכים להיקלט בקיבוץ. אחד, כי הם באים לגור בו, רואים כי טוב, פונים למוסדות ומתקבלים כקבע, והדבר השני, והאופציה השנייה, זה בני הזוג. אבל אני שאלתי אותך שאלה אחרת, הזוג. יעקב. סבבה. עזוב, בני ובנות הזוג זה אחלה. רגע. כן. בני ובנות הזוג זה, אני שואל אותך שאלה פשוטה. שנים השתמשו בכוח עבודה מתוך הפריפריה. והנה אני אומר לך עוד הפעם, בוא לניר דוד, אני ואתה ביחד, יד ביד. ואני אמרתי, אני רוצה דרך השער הצהוב. זה לא חוקי מה שקורה שם, ועל זה גם נדבר. אני אזמין אותך לפה. כיף לי לדבר איתך. למה אתם לא מזמינים את בני הפריפריה? נימה, למה להשתמש במנגנון הזה, שבו אתם יכולים תמיד להשאיר אותם מבחוץ? הרי ביני ובינך, אתה הרי מכיר את העולם המודרני, אתה הסתובבת באיזה עיר או שתיים בעולם. אתה מסתובב סביב קיבוצים, נראים כמו מחנה צבאי. לפחות חלק מהם, לא כולם. אני רוצה להגיד לך על זה שני דברים. אחד, השער הצהוב, הוא הדלת הראשית של הבית שלי. ואתה לא תיכנס לדלת של הבית שלי, אין לי בעיה, אין לי בעיה. רגע, שנייה, שנייה, רגע, רגע, זה לא, לא, אוקיי. זה לא מדויק. אבל רגע, שום מנגנוני אלימות ולחץ. יעקב, זה לא מדויק שזה השער של הבית שלי. השער של הבית שלי. אתה אומר משהו. בית המשפט חיזק את זה באירוע ניר דוד. לא, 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 לא. מחר אנחנו נשמע הכל מבית המשפט. השער הצהוב הוא לא של הבית שלך, השער הצהוב הוא לא חוקי, יש שם דרך סטטוטורי, נכון? מדינת יש ישראל, הצפים? יש חוק, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, שטחים ציבוריים, במדינת ישראל יש חוק, שתי גדות, 5 מטר מכל גדה מאגר מים, זה לציבור. אני גם לא רוצה להרוס את ניר דוד, שלא תהיה טעות. חס וחלילה. חושבים. מוסדר כמו שצריך, עם תקנות והכל. השער הצהוב הוא לא הכניסה לבית שלך. זה שאתה רוצה לצייר את זה ככניסה לבית שלך, זה לגיטימי. אתה בדקת את השער הצהוב ברוב הקיבוצים? כן. ברוב הקיבוצים הוא פתוח. יפה. למה אתה מתווכח על זה? אבל אתה מתווכח, אתה אומר... יש אירוע ייחודי שאני לא הוזמנתי לדבר עליו, אני אתכונן. אתה צודק. תזמין אותי, נדבר על ניר דוד. נדבר על ניר דוד, יש לי הרבה מה לומר על ניר דוד. צודק. הרבה מאוד. צודק. האייטם הבא, ניר דוד. צודק. אין בעיה. לא, יש לנו עוד כמה דברים. מחר ב-11 מה, פסק הדין? כן. כן, רק בחצי מילה, ואחרי זה להתייחס לעניין של 1488, כי זה חשוב. השער הצהוב, ובכלל כל התפיסה שקהילות מגודרות בארץ, זו לקונה בחוק, זה לא חוקי. לשים, אני גם בא ממקום כזה, לשים גידור מסביב לקו כחול, החוק לא נותן את זה. זה דבר שאתה יכול לבדוק, אני יכול לראות לך חוות דעת משפטיות, יש לקונה בחוק. מבין לך לחלוטין את הצורך של קיבוצים להתגדר כקהילה מגודרת. נדבר על זה יום אחד. יותר חשוב, 1488. 40 שניות. 40 שניות.
אין בן אדם אחד, לא באולפן הזה ולא בשום מקום ולא בקשת הדמוקרטי ולא בשום מקום, שכופר נגד זכותו של חבר הקיבוץ לשייך את קורת ביתו, את גג, את הגג שלו לעצמו, לדורות, לשבט, למרות שלא שיהיה דמי חכירה אחורה על הבית, כמו ששמים בעיר. הוא משלם עכשיו היוון. עכשיו, מה עם 73 שנה אחורה? לא שילם. לא נכון. שילם משבצת. שנייה, לא ניקח את הזמן. נדבר על זה. מה שכן מפריע ב-1488, זה הזכות שלך, יכולת שלך לקנות ב-3.75% את כל יתרת השטח שלא גר בו רבע חבר, בתוך תחומי התוכנית. דוד, אתה יודע שזה אני אראה לך עכשיו את השקף של 1488, נספח ג' 1488. אין אותו, אין, הוא לא קיים. ב-1488 היה. לא, הוא לא קיים גם ב-1488, אתה טועה ומטעה. טוב, הוא לא קיים. תעשה גוגל, תראה לבד. לבצע 1488, קיבוץ צריך ארגזים של כסף. לא נכון. ארגזים לא של כסף. לא בנגב. כן. ולא ברוב הפריפריה. כן. וגם דוד, ודונם, דוד, דוד. לקבל דונם במאגר לא. מיכאל ב3 מיליון לא. דולר במקום בזה. אני... אוקיי. אני... אנחנו רק פתחנו. לעונג. סבבה. לעונג. אם לא ישאירו לך את הבמה לבד, ויאפשרו לנו במה שיתופית, אני אשמח. לפי דתי נגיע להסכמות רבות. אני בטוח. אבל בעיקר נחדד את אי הידיעה. אתה מפיץ פה הרבה מאוד ידיעה, יש לי הרבה מה לומר על ועדת הפורגבות, אבל לא ניתנה לי הזכות להיכנס לך. הכל ניתן לביקורת ולבדיקה. בבקשה, אני אתמודד איתך על כל דבר. אפילו פשוטה. אתם עושים משהו שהוא לא... אני רק מבטיח לך דבר אחד, דיון הבא אנחנו נדבר על החזקת אדם, ברית פיקוח, וזה אתה יודע טוב. אוי, זה עבר מהעולם עם הקיבוץ המתחחש. 70 שנה זה היה. עבר מהעולם, מה אתה ממציא? אתם עושים משהו שלא יעשה. צודק. סליחה, אדוני המנחה. תודה רבה. אני רוצה להודות לדוד בן שבת, ליעקב בחר. תודה רבה. תודה רבה שבאתם.